חלמתי שאני רוצה להיות נהג קטר, להיפגש ולקשקש עם בן אדם מוכר, להיות נשיא ליום אחד וממלא מקום, לשבור פסי רק פעם אחת ולהגשים חלום. ח ח ח ח ח ח חלום הלכל, חלמתי שאני עולה ישר מן הספסל, בתוך דקה תוקע גול ומביע סל, חלמתי שאני ראש עיר של איזו עיר גדולה, ועל במה עומד ושר שירים בלללה. לאורחים באולפן, לצופים בבית, שלום לכם, ושוב ברוכים הבאים לעוד תוכנית של חלום הלחם. כמדי יום ראשון המון מכתבים מגיעים, שניים עלו בגורל, ואני קורא לראשון דקל קינן, בבקשה. מה אתה כזה ברד, כבד? דקל, אני אשמח אם תקרא את המכתב שלך, בבקשה. לאוזי, שלום רב. קוראים לי דקל קינן, אני בן 9.5, וגר בקיבוץ ראש הנקרה. מעניין אותי מאוד לבקר בכפר ערבי ולהיפגש עם נער ערבי, ולראות איך הוא לומד, מה הוא אוכל, מה הוא משחק, ובכלל לומד על אורחות חיים.